סליחה? אפשר לזוז? המחזה הזה חזר על עצמו בכמעט 150 מוסדות חינוך בשנה האחרונה. נציג של המשרד להגנת הסביבה מגיע לערוך בדיקות קרינה של חשמל ומאתר נקודות מסוכנות. יש קרינה חריגה של כ-13 מיליגאוס. אם מישהו יושב בכיסא הזה, הוא בהחלט יכול לקבל קרינה חריגה וזה יכול להזיק. הדוח שהגיע לידינו מסכם את סך הבדיקות שערכו המשרד להגנת הסביבה ועמותת מלרז בשנה החולפת, מראה כי מתוך 135 מדידות קרינה במוסדות חינוך, ב-58 נמצאו ממצאים חריגים. זאת אומרת, ב-43% מהמקרים. והנה כמה דוגמאות. בגן ילדים תפוז בפרדס חנה הומלץ להרחיק באופן מיידי את ילדי הגן למרחק של כ2.5 מטרים מהגדר המזרחית וכ4 מטרים מהגדר הצפונית. בגן שקמה בערד הומלץ להרחיק את הילדים מפינת הבובות או למגן אותה, ואת גן הילדים יסודות התורה בקריית ביאליק הוחלט לסגור. גם בבתי ספר התגלו ממצאים מדאיגים. בבית הספר הדמוקרטי בהוד השרון התברר כי בכיתה ג'2 יש להימנע מחשיפה ממושכת לקיר המשותף לארון החשמל. בבית הספר בן גוריון באופקים הומלץ להרחיק או למגן את חדר המורים, ובבית הספר רמות בבאר שבע הומלץ להרחיק או למגן את כיתות ב'1 וו'1. צריך להדגיש כי חלק מהליקויים שמפורסמים בדוח כבר תוקנו באופן מיידי מיד לאחר קיום הבדיקות. הבעיה המרכזית היא בבתי הספר שבהם בכלל לא נבדקה רמת קרינת החשמל, ויש אלפים כאלה. בכלל הילדים הם רגישים יותר לנושא של קרינה, ומחקרים שנעשו לאורך עשרות שנים מראים שיש הקפלה של הסיכון ללאוקמיה בילדים, בנוסף לכל מיני תסמינים נוספים. סוגיית קרינת החשמל במוסדות חינוך היא לא פחות ממחדל מתמשך. אף אחד לא מחייב את בתי הספר לערוך בדיקות תקופתיות, והכל תלוי ברצון הטוב של הרשות המקומית, או בלחץ שמפעילים ההורים על בית הספר. העלות של בדיקת כל בתי הספר בארץ היא כ5 מיליון שקלים, סכום זניח במונחי תקציב המדינה, והאבסורד הוא שתיקון הליקויים שנחשפים בבדיקות כמעט ולא עולה כסף, רק עבודת חשמל פשוטה. משרד האוצר לא העביר תקציב לא למשרד החינוך ולא למשרד להגנת הסביבה לצורך ביצוע בדיקות, למרות בקשות שנמשכות כבר מספר שנים. במשרד האוצר טוענים בתגובה שהמשרד להגנת הסביבה הוא שמחליט היכן להשקיע את תקציבו. משרד החינוך אומר שהנושא בכלל לא באחריותו, וברשויות המקומיות שמבני מוסדות החינוך נמצאים באחריותן, טוענים שאין להן מימון לביצוע הבדיקות. תוקף הזמן אינו מוגדר בחוק, והדבר השני זה שגם את הנושא של עלויות הבדיקה וגם התיקונים, הרשויות המקומיות אינן יכולות לשאת. לאחרונה הושבת בית הספר מקיף זין בבאר שבע לאחר שהתגלתה בו רמת קרינה החורגת פי 10 מהתקן שמתיר המשרד להגנת הסביבה. החרדה רק גברה כשהתברר ש10 מורים ותלמידים חלו בשנים האחרונות בסרטן. כשאתה אבא לשתי בנות זה מאוד מדאיג, בעיקר כשאתה שומע שילדה אחת באחת הכיתות במעשה חלתה. היום אני מבין, גם פעם ראשונה שאני מכיר את העובדה הזאת שהמנהלת התקנה שיש גם כמה מורות, יש פה עבר של מורות שחלו במחלה. בינתיים, בזמן שהרשויות מתווכחות, מאות אלפי תלמידים הולכים לבתי ספר שרמת הבטיחות שלהם אינה ידועה. הם נמצאים שם ימים שלמים, חודשים ולפעמים אפילו שנים, אבל איש לא טורח לבדוק שהם באמת לומדים בסביבה בטוחה.